היום אני רוצה להראות לכם איך אנחנו מכינות קוסקוס בשני שלבים פשוטים. אנחנו צריכות 2 קערות מפלסטיק, נפה, שהיא מיוחדת לקוסקוס, אפשר להשיג אותה בכל חנויות הכלים הפשוטות, שוק הכרמל, נהדר. יש נפה כזו גם קטנה, אני בוחרת בגדולה, לי הרבה יותר נוח. אנחנו צריכות קילו סולת, מטרפת יד, סיר לקוסקוס, שזה סיר שבתחתית אנחנו שמות ממלאות בחצי מים, מרתיחות, ובחצי העליון אנחנו נשים את הקוסקוס המוכן בשלבים השונים. אוקיי, בואו נתחיל. אנחנו שופכות את הקוסקוס, את הקילו סולת לקערה. אוקיי. אנחנו צריכות בשלב הראשון כוס אחת של מים, בכלי שנוח לטפטף איתו. לאט לאט אנחנו מטפטפות את המים ומערבבות. כל הזמן בתנועות מעגליות. מים לאט לאט יספלו. כל הזמן צריך לעבוד במהירות ובתנועות מעגליות כדי לנפח את הסולת. שהמים יספגו, אבל שלא יעשו בוץ, שלא יעשו גושים. שזה יהיה מאוד אוורירי, לאט לאט נוצרים כדורים. ככה נוצר לנו השלב הראשון. סבתא שלי הייתה עושה את כל התהליך הזה בידיים, אבל עם המקצפת יד זה מאוד מקצר תהליכים. אני שופכת את סוף המים. אני נותנת לזה את הערבוב האחרון, אוספת מלמטה, כמו שאתם רואים הכל נהיה כדורים, הופך לכדורים. בשלב הזה קצת מנערת את מה שנתפס לי במקצפת. עוברת לקערה השנייה, מחזיקה את הנפה ומעבירה את כל הקוסקוס לנפה. שומרת את הקערה לאחר כך ומתחילה לנפות את הקוסקוס בתנועות מעגליות, באצבעות פתוחות, שיהיה אוורירי. כל הרעיון של הקוסקוס זה כל הזמן לשמור שלא ידבק, שלא יהיה גושים, שהכל ככה מרחף. לאט לאט. עכשיו אנחנו מעבירות את הקוסקוס שניפינו לסיר שעל הגז, חציו מלא מים רותחים. אנחנו שמים את החצי השני ומעבירים לאט לאט. אנחנו מערבבות עם מזלג, פותחות קצת ערובות, צריך ככה לפתוח ערובות כדי שהעדים ייכנסו ואז הסולת סופגת את העדים, מכסות במכסה, 20 דקות על האש, כל 5 דקות בערך מרימות את המכסה ונותנות ערבוב עם המזלג, פותחות ערובות
מאווררות את הקוסקוס ככה, שהעדים ייכנסו ויספרו טוב טוב. בערך ב-20 דקות, 4 ערבובים. זהו, סיימנו את השלב הראשון. אחרי 20 דקות, כמו שאומרות, הקוסקוס כבר ספג חלק מהמים, כל הזמן מאווררים, מעבירות בחזרה לקערה. בזהירות, מאוד חם, אני משתמשת בזה כדי לגרד את הכל. אוקיי, מחזירה את זה ומחכה לנו לשלב השני. אוקיי. אני מאווררת את זה שוב כל הזמן בתנועות מעגליות, אם יש גושים מפרקת אותם. אוקיי. אני לוקחת 1.5 כוס מים, שמה בכלי שיהיה נוח לשפוך, מוסיפה 2 כפות שמן, חצי כף מלח, מערבבת, אוקיי, שופכת מים ומספיגה. לאט לאט. לאט לאט זה מתנפח. כל הזמן מאווררת אותו, כל הזמן מנפחת אותו. שוב פעם. צריך לדאוג שלא יהיו גושים. עכשיו קצת רטוב, אבל עדיין אנחנו מאווררות. זהו. עכשיו אנחנו נותנות לו 10 דקות לנוח. אחרי 10 דקות אנחנו מעבירים את הקוסקוס בחזרה לסיר. בעדינות. מערבבות בעדינות, פותחות ערובות, ושוב 20 דקות על האש, כשכל 5 דקות מערבבות עם המזלג, פותחות ערובות. 20 דקות אחרי יש לנו קוסקוס מדהים, טעים, בריא, ומוכן לכל מטרה. אפשר לשים במרק, אפשר לשים כתוספת לרוטב עם קציצות, אפשר לאכול עם חלב, מה שבא לכם. בתיאבון.